אנחנו מתחילים? אני רוצה להתחיל מאיפה שסיימנו, וסיימנו בעצם עם זאפוס. אני רוצה רק כמה מילים להגיד על זה. סך הכל יש לי שיעור די, אני רוצה לחזור לבודה, ויש לי שיעור די עמוס. מה שאמרנו, ראינו את הסרטון הקצר לגבי זאפוס. בכל אופן, זאת חברה, אמרנו שהיא חברה מקוונת שמוכרת נעליים, לפחות התחילה עם נעליים, אלא היום אני חושבת שהם מוכרים עוד כל מיני דברים. שהמוטו של החברה הזאת הוא מתן שירות, למתן השירות הטוב ביותר בעולם ללקוחות. ממש ככה, הכי טוב בעולם. לזה מכוונים. אבל אני חושבת שהחברה הזאת היא מאוד מעניינת, ולכן העליתי כמה שקפים שלא היו במקור במצגת. ככה? כמה שקפים שלא היו במקור במצגת, וחשבתי שזה מעניין לפתוח את הראש לחברה שמקיימת איזשהו ניהול לא שגרתי, ושאני חושבת ששם גם נמצא העתיד. במיוחד זה מה שמעסיק אותי. מה שמעסיק אותי זה מה יקרה בעתיד, וזה מה שאני מנסה להעביר לכם. ואני חושבת שהחברה הזאת מתנהגת כמו שאני חושבת שיתנהגו בעתיד. אז למשל, מאחר והמוטו שלהם זה שירות לקוחות הכי טוב בעולם, אז תראו, יש כאן משהו שהם גיבשו יחד עם העובדים. אתם רואים, למשל, הפוך את שירות הלקוחות לעדיפותה של החברה כולה, לא רק של מחלקה. הגישה צריכה להיות מלמעלה. וואו, הוא חלק בלתי נפרד. מה זה אומר וואו? למשל, הם נותנים שם דוגמאות שהם מחויבים, אתם יודעים, זה כל ארצות הברית, ארצות הברית זה מדינה גדולה ויש להם מחסנים במקומות שונים, אבל בדרך כלל זה מרוחק והם צריכים לשלוח את זה, זה לוקח כמה ימים, המשלוח של הנעליים. ונניח הם מחויבים להעביר את הנעליים תוך איקס ימים, נניח 5 ימים, והוואו הוא בזה שהם נניח יכולים מדי פעם לעשות את זה, שהם שולחים את זה עם הפדקס וזה מגיע באותו יום או למחרת, ואז בן אדם אומר וואו, כאילו אמרו לי 5 ימים, אם זה הגיע למחרת. זאת אומרת, הוא מרגיש שעשו בשבילו משהו אקסטרה. אז במובן הזה זה למשל וואו. הענק לנציגי השירות סמכות ופתח בהם. מותר לפטר לקוחות שאי אפשר לספק אותם, או כאלה שמתנהגים בגסות כלפי העובדים שלך. אני חושבת שהנקודות החשובות הן, אל תמדוד זמני שיחות, אל תאלץ עובדים לשדרג את קניית הלקוח, ואל תשתמש בתסריטים. אני חושבת שזה דבר שאנחנו כל כך מרגישים אותו כשאנחנו פונים לשירות לקוחות, שקודם כל אנחנו מבקשים משהו ומיד מנסים למכור לנו עוד כמה דברים על הדרך, וגם הם עובדים לאיזה תסריט. זאת אומרת, שאם הלקוח אומר לך ככה, אז תגיד לו ככה, ואם הוא אומר לך ככה, אז תענה לו ככה. זאת אומרת, יש איזה תסריט מובנה, או לפעמים אתם ממש מרגישים שהם מקריאים לכם מתוך דף את מה שהם רוצים להגיד. וכאן הם עושים את זה פתוח לגמרי, ושיחה יכולה להיות לפעמים שעות עם לקוח, שעות להתקיים עם לקוח אחד, כי לא יודעת על מה הם מדברים, והם מציינים את זה, שזה יכול לקחת הרבה זמן. יותר מזה, הם כל כך פתוחים בעניין של שירות לקוחות, שלפעמים הם מספרים שם הסיפור ש... איזה שהם אנשים הגיעו ללאס וגאס, המטה נמצא שם בלאס וגאס, והם רצו פיצה, בכלל לא קשור לזה. אז הם אמרו אחד לשני, אולי נתקשר לזאפוס, יגידו להם איפה יש פה פיצה קרובה. והדבר המדהים הוא שהם התקשרו, והיא אמרה להם שיחכו איזשהו, שהיא תחזור אליהם, והיא בררה איפה מקומות הפיצה הכי קרובים למקום שהם נמצאו, למלון שהם נמצאו, והיא התקשרה אליהם חזרה ואמרה להם פה ופה ופה יש פיצות, אתם יכולים. שזה בכלל לא קשור לפעילות של החברה, אבל זה חלק משירות לקוחות. זאת אומרת, תחשבו על זה שבן אדם שהוא לא קונה נעליים בזאפוס, אבל הוא מקבל כזה שירות שאומרים לו איפה נמצא חנות הפיצה, אז הוא כבר יחשוב לקנות נעליים בזאפוס. זאת אומרת, זה הכל מאוד מאוד עקיף. אגב, שירות לקוחות, אני זוכרת מקרה, אני חושבת נדיר במקומותינו, זה היה לפני הרבה שנים, אני לא זוכרת מתי זה היה, זה סדר גודל של 20 שנה. ואני זוכרת את זה כשירות לקוחות מיוחד, שאני קיבלתי בעצמי, אז בדיוק נכנסו לארץ ה-ID Design.
החברה הזאת שברמת גן, הם נכנסו לשוק. עכשיו אני רציתי לקנות ספה, ניגשתי לשם, קניתי ספה. עכשיו אמרו לי, אוקיי, בואי נראה מתי אנחנו יכולים לספק לך את הספה. אתם יודעים, לוחות הזמנים שלי לא בדיוק גמישים, ואני אמרתי להם, אתם יודעים מה, ביום, לא זוכרת X, אני יכולה להיות בבית בין 11 ל-11 וחצי, כי חשבתי שב-11 וחצי הייתי צריכה לנסוע לשדה תעופה לאסוף את בעלי, וחזרתי מהמכללה מאיזה שיעור, אמרתי, בין 11 ל-11 וחצי. גם רציתי שזה יהיה לפני שהוא מגיע, ספה. ואמרו לי, בין 11 ל-11 וחצי, זה הטווח שנתתי להם. והם אמרו לי, בסדר. סבבה, ואני לא האמנתי שהם יגיעו. ב-10:55 ראיתי את המסעית ברחוב, ב-11 בול הם דפקו בדלת, ב-11:30 אני יצאתי מהבית רגועה אחרי שהספה הייתה במקום, הכל... וזה היה וואו, כאילו אפרופו וואו, זה היה סופר וואו, וגם אנחנו בארץ לא כל כך רגילים לשירות כזה, אבל זה השירות שאני קיבלתי מהם. ואני זוכרת את זה עד היום, כי זה היה שירות כל כך מיוחד. כל כך מיוחד. ב-10:55 כבר עמדו למטה. 11 בול דפקו בדלת. זה היה מדהים. זה היה מדהים. יותר מזה, גם לא קניתי שולחן, ועדיין לא היה לי שולחן. זה בול, אין בעיה, אנחנו נביא לך שולחן מהחנות, עד שתמצאי משהו. תסתדרי בינתיים עם השולחן שאנחנו ניתן. לא הסכמתי לקחת את זה, אבל הם הציעו לי להביא לי שולחן מהחנות, עד שאני אקנה שולחן לסלון הזה. אז יכול להיות שירות לקוחות כזה, ואני חושבת שכשאנחנו מדברים על זאפוס, אנחנו מדברים על כזה משהו. שוב, אני לא יודעת מה קורה עם ID Design היום, אבל אז, וזה נשאר לי זיכרון מאוד טוב מהם. אוקיי. אל תסתיר את, לא עץ, את מספר הטלפון שלך לשיחת חינם. אתם יודעים שהרבה פעם יש צור קשר, וגם כשאתה נכנס לדבר הזה של צור קשר, אז אתה יכול לשלוח הודעה, אבל אין שם טלפון. כי בעצם מה שזה אומר, אל תתקשרו אליי. זה מעביר איזשהו מסר, והם מספרים על זה שבכל דף באתר שלהם מצוין מספר הטלפון, כדי שזה יהיה נגיש וכולם ידעו מה זה, וכמו שכתוב כאן, זה מסר לא רק ללקוחות שהם יכולים להתקשר, אלא גם לעובדים, שבשביל זה אנחנו נמצאים פה, אנחנו באנו לפה כדי לתת שירות. ראה כל שיחה כהשקעה בבניית מותג של שירות לקוחות, לא כהוצאה שאתם מנסים לצמצם, תחשבו על זה. דיברנו פעם שעברה על, מה זה היה, AT&T שאמרתי לכם שקראתי, אני לא זוכרת כבר, AT&T שאמרו שהם מצמצמים 90% מהזה שלהם, כי חוסכים. להתלהב, לשתף בסיפורים, לקחת מראש אנשים שרוצים לשרת, והשירות צריך להיות לכולם. אתם זוכרים את המנהיגות נותנת שירות, אפרופו. בסדר? השירות צריך להיות לכולם. ערכי ליבה. שוב, אם אנחנו מסתכלים על ערכי הליבה, אני לא רוצה להקריא את זה, אבל אם אנחנו מסתכלים על ערכי הליבה האלה, זה מאוד מאוד מזכיר את מה שדיברנו במנהיגות נותנת שירות. בסדר? זה מין... תסתכלו מה זה עושה, זה להיות בקשר טוב עם עובדים ובני רוח צוות ומשפחה, חבל על הזמן. אני מאוד מתלהבת מזה, מה עוד שאני גם רואה שזה בשטח, זה לא רק משהו שכתוב באתר, אלא משהו שבאמת מתקיים, בדקתי מכל מיני מקומות. והדבר האחרון שאני רוצה לדבר לגבי זאפוס, זה שהם ימצאו בשנת... אני חושבת ש-2015, זאת אומרת לפני 3 שנים, אימצו את הארגון הזה ללא היררכיה. עכשיו אם אנחנו מסתכלים על בודהיזם, הבודהיזם בדיוק מדבר על ארגון ללא היררכיה, זאת אומרת שהמנהל הוא לא באמת איזה פונקציה סמכותית, אלא באמת יותר מנטור ומשתף ומשתתף. והיום עוברים לסוג כזה של ניהול, זאת אומרת במקום היררכיה אנחנו עוברים להולוקרטיה, שזה בעצם איזה שהם מעגלים שיש ביניהם לפעמים השקה, אבל הם בואו תראו את ההגדרה. אתם רואים, שם במרכז את העבודה שצריכה להתבצע. אין פה עניין של משרות והגדרת תפקיד וכן הלאה, כי כל בן אדם יכול להיות במספר מעגלים, וכל מעגל הוא יחסית עצמאי, ואין בעצם בוס. זאת אומרת, ההחלטות מתקבלות בהסכמה, ברוב קולות או משהו כזה. רק במקרים מאוד קיצוניים יש מישהו שמכריע. והדבר המעניין, אז קודם כל זאפוס אימצו את השיטה הזאת של ההולוקרטיה. אני חושבת שאנחנו הולכים לשם, זה ייקח עוד הרבה זמן הולוקרטיה. למה? כי רוב האנשים אוהבים
קודם כל הרגילים, רגילים לעבוד בצורה מסוימת, וגם אנשים אוהבים שיגידו להם מה לעשות. תחשבו איזה אנשים צריכים להיות פה. האנשים שצריכים להיות פה זה אנשים עם ראש גדול, שיכולים להיות עצמאים, שיכולים להיות אחראים, שיכולים לקחת את עצמם משימה ולפתור אותה. בסדר, במסגרת קבוצתית. אז זה אנשים שגם יש להם קשרי אנוש טובים, נכון? כי זה צריך להיות במסגרת. עכשיו, בן אדם אחד, אין כאן משרות. בן אדם אחד יכול להיות שותף בכמה מעגלים, בכמה משימות שצריך למלא וכן הלאה. זה מעניין שגם כשהם ימצאו את זה, זאפוס, שהוא ימצא את זה, טוני שי, הוא אמר, אנחנו הולכים לסגנון כזה של ניהול, מי שרוצה שישאר, מי שלא שיעזוב. ואתם יודעים כמה נשארו? כולם. לא, 14%. 14% מאלפי העובדים שהיו שם החליטו להישאר. וכל השאר עזבו. כי זה מראה משהו. זה מראה שאנשים עוד לא נמצאים שם. הוא פשוט מקדים את זמנו בשיטות הניהול שלו. 14% בסך הכל היו מוכנים להישאר, השאר עזבו. אלפי עובדים עזבו. מה שמראה שהמבנה הזה הוא מבנה שהוא עדיין בחיתוליו, הוא רק התחלה, הוא מתחיל. אני מדברת על 2015 כשהוא הכניס את זה לזאפוס. אני לא יודעת מה קורה היום שם בחברה, אבל אני חושבת ששם נמצא עתיד, בסוג כזה של חברה. זאת אומרת, אין לנו בוס שאומר לנו מה לעשות, אלא אנחנו אנשים אחראים, ואנחנו יכולים לקבל החלטות בצורה במשותף. ואז תחשבו על האתגר, על העניין, על האחריות שיש, על הסמכות שיש לכל אדם. אני חושבת שזה עושה את מקום העבודה למקום הרבה הרבה יותר מעניין, מאשר אם אני רק אומרים לי ואני עושה וכן הלאה. אני לא יודעת, אני רק קראתי באיזשהו מאמר, יש את המאמר הזה שגם שמתי לכם כאן, אבל אני חושבת שזה הכותרת של המאמר. אתם רואים, לא כל העובדים רוצים להיות הבוס של עצמם. זה בדיוק העניין. לא כל העובדים רוצים להיות הבוס של עצמם. אני חושבת שהעליתי לכם את המאמר הזה. אם לא העליתי לכם, אני אעלה אותו. את המאמר הזה שבו הוא מספר על זה שהוא החליט לעבוד לפי השיטה של ההולוקרטיה. אז אתם רואים, הוא נותן קול שווה בניהול, אבל לא כולם רוצים את זה. וזה מה שקרה. אני לא יודעת מה קרה מאז. בסדר? אני לא יודעת מה קרה מאז. אבל אני חושבת שלשם אנחנו הולכים. זה ייקח זמן, אנשים עוד אולי... חלק מהאנשים בשלים לזה. אני חושבת שחבר'ה צעירים יותר בשלים לזה. אולי אנשים יותר מבוגרים פחות בשלים לזה, כי הם יותר תקועים בעבר. סורי להגיד את זה. ככה הם רגילים. אז לא רוצים לעשות שינוי. מה עכשיו פתאום אני... אבל אני חושבת ששם נמצא עתיד. בהולוקרטיה. אוקיי. בסדר? אז זה הסגנון, ויש לכם פה... לקחתי מויקיפדיה, שוב, זה משהו שממש התוודעתי אליו בזמן האחרון, אז החלטתי להוסיף אותו לתוך המצגת. אנחנו חוזרים לבודהיזם. היום חוזרים לבודהיזם. למה אנחנו חוזרים לבודהיזם? זה מעניין. כן, זה קודם כל מעניין, אבל הסיבה שאני רוצה לחזור לבודהיזם, אני רוצה ממש בקצרה לדבר על המהיאנה ועל הדאויזם, משום שאני רוצה להגיע אל הזן. הזן הוא שילוב, הזן בודהיזם הוא שילוב של שתי התורות האלה, וכי אני רוצה, המטרה שלי הוא הניהול ביפן. בסדר? הניהול ביפן, שהוא ניהול ברוח בודהיסטית, ברוח זן בודהיסטית יותר נכון. אז, אבל אתם צריכים רקע. אז השיעור הזה הוא שיעור רקע כזה. אז קצת מהיאנה, קצת דאו, לא ממש ניכנס לעומק. אוקיי, מהיאנה. מהיאנה, המרכב הגדול. התפתח מתוך הבודהיזם בערך, בהודו, בערך במאה הראשונה לפני הספירה. זאת אומרת, סדר גודל של 500 שנים אחרי שהבודה נפטר. ומה שקרה זה, הטענה, מה שחושבים, חוקרים חושבים, שזה הייתה איזושהי התרסה מול התורה של הבודה. כי מה שקרה זה שאנשים הקדישו את חייהם, אנחנו מדברים על נזירים, אני מזכירה לכם שבמקור התורה הייתה מיועדת לנזירים, ונזירים שהקדישו את החיים שלהם לקיים את התורה של הבודה, את מה שהבודה אמר, לא היה נרוונה, לא הופיע נרוונה. והם הרגישו שיש כאן איזושהי תורה שהיא מאוד אקסקלוסיבית,
ושאפילו שמקדישים את החיים לדבר הזה, לא מצליחים להגיע, ואחד מהדברים, והיא מאוד פסיכולוגית, ואחד מהדברים המאוד משמעותיים זה שאין בודה לשאול אותו. הבודה מת, הוא לא השאיר אחריו יורש, בסדר? הבודה לא היה בעניין של, הוא תפס את עצמו כבן אדם, הוא לא רצה לחשוב בכלל על יורש, הוא התנגד לעניין של יורש, הוא אמר, אמרתי כל מה שצריך, זהו. אבל אנשים זקוקים לאיזה תמיכה, ואין תמיכה בתורה של הבודה, אתם זוכרים? זה הכל, כל אחד, הכל מוטל על הכתפיים שלו. ואז התפתחה מהיאנה. התפתחה מהיאנה על הרקע הזה, על הרקע הזה שהיה קושי מאוד גדול. והמהיאנה בעצם הכניסה, קודם כל התפתחה מאוד את הבודהיזם, במובן הזה שהיא הפכה להיות תורה של כל האנשים ולא רק של נזירים. זאת אומרת, זה נפתח, מה שנקרא, לקהל הרחב. היא הכניסה את היסודות המיסטיים לתוך התורה, מה שלא היה קיים בזמנו של הבודה, ובעצם מאותו רגע המהיאנה הפכה להיות דת. עד אז היא לא הייתה דת, היא הייתה אורח חיים של נזירים. לא היה שום קשר לדת, אבל זה הפך להיות דת, ומאחר והבודה לא נמצא, אז החליטו שקיימים בודות נוספים, שהם פועלים במקומות אחרים, אבל הם פועלים למען האנשים שנמצאים כאן, ואפשר להתייעץ עם הבודות האלה, והיו בודות לפני הבודה שקיימוני. אני מבססת על הבודה? כן, כן. היא הרחבה של הבודיזם שאנחנו מכירים. היא עושה פרשנות, היא עושה פרשנות, היא מרחיבה את הדברים של הבודה, היא אפשר להגיד לא סותרת את הבודה, אפשר להגיד לא סותרת את הבודה, אבל היא בהחלט מרחיבה את הבודה. היא שמה את הדגשים במקומות אחרים. בסדר? הדגשים הם הפכו להיות במקומות אחרים, הדגש המרכזי של הנירוונה כבר לא קיים, וגם המדיטציה בצורה של התרוואדה כבר לא נמצאת שם. ההדגשים הם הדגשים אחרים, אבל אמרנו, עמוד השדרה, בכל הרמות האלה, בכל הבודיזמים האלה למיניהם, העמוד שדרה הוא משותף. כולם מקבלים את אותו עמוד שדרה, ועכשיו יש פרשנויות. אז המעיין היא אולי הכי גדולה מבין הפרשנויות, וגם בה יש המון המון הסתעפויות. על כל פנים, אז כמו שאמרתי, חשבו שיש מקום לעשות איזושהי הרחבה, הכניסו יסודות מיסטיים לתוך התורה של הבודה, וכמו שהשם שלה נקרא מהיאנה, מרכב גדול, זאת אומרת, הדגש עבר מהתעוררות אישית להתעוררות קולקטיבית. אפרופו זה שהנירוונה קיבלה צורה אחרת, זאת אומרת, עכשיו המטרה היא לא להגיע לנירוונה לבד, אלא להגיע לנירוונה ביחד. זאת אומרת, אנחנו תלויים אחד בשני כדי להגיע לנירוונה. בסדר, ולכן מרכב גדול, כי כולנו עולים לאוטובוס ביחד כדי להגיע אל הנירוונה, ולא כל אחד נוסע לו לבד. עדיין העבודה היא עבודה אישית, כי אני לא יכולה לעבוד בשביל אף אחד מכם, כל אחד עובד בשביל עצמו. אבל הרעיון הוא שאנחנו נצמחים אחד בשני כדי שכולנו ביחד נגיע אל הנירוונה. מה? כל הברואים, כל היצורים הברואים. כן, כן, מיסיונרי לא יודע, יש פה אלמנטים של דעת, של... כן, כן, כן. ועל הרקע הזה גם מופיע מה שרשום כאן, אידיאל הבודיסטווה. בודיסטווה, פירוש המילה בודיסטווה, זה זה שמהותו עירות. זה שעירות. הרי בודה זה שהתעורר, בודה, אז זה שמהותו עירות. מה זאת אומרת? מדברים על זה שכאילו זה בן אדם, קודם כל לוקח על עצמו התחייבות. זה בן אדם שלוקח על עצמו התחייבות, וההתחייבות שהוא לוקח על עצמו זה לעזור לכל הברואים להגיע לנירוונה. זאת ההתחייבות שהוא לוקח, זה כמו נדר כזה. עכשיו, אבל הרעיון שעומד מאחורי בודיסטווה הרבה פעמים זה כזה שהיה יכול להתעורר, כאילו הוא נמצא במצב תודעתי של ער, אבל הוא בוחר שלא לעשות כאילו את הצעד האחרון, והוא נשאר כאן כדי לעזור לכל היצורים הברואים להתעורר. למשל, הדלאי למה נחשב בודיסטווה. הוא הבודיסטווה של החמלה, אגב. יש בודיסטוות מסוגים שונים, חומל, סובל, כל מיני בודיסטוות. והבודיסטווה של הטיבטים, של החמלה, הוא הדלאי למה.
זאת אומרת שהמטרה שלו היא לעזור לכל היצורים הבריאים, להעיר, לעזור להתעוררות של כל היצורים הבריאים. עכשיו, דרך אגב, זה מעניין שבאחד הפעמים שהוא דיבר, הוא אמר, שכאילו אם אנחנו מדברים על הכיבוש הסיני של טיבט, שזה באמת כיבוש היום ונורא, אתם לא מבינים כמה הוא היום ונורא, זאת אומרת, אנחנו קוראים על זה לפעמים בעיתונים או בספרים, או שומעים על זה בטלוויזיה, על הכיבוש הסיני, או שומעים על ההתנהגות של הסינים בכלל, ואנחנו, אז אומרים, אוקיי, נכון, נורא מסכנים וזה, ואיכשהו, ואחר כך עוברים הלאה. דיברנו על הדלאי למה, נכון? אז הדלאי למה הוא בניגוד זה שהוא ברח לדרמסה. נזכרתי, הנה, נזכרתי למה התחלתי עם זה. והוא אמר באחד מהרעיונות, שכאילו הכיבוש הסיני כל כך נורא, הדלאי למה. הוא אמר, כיבוש הסיני כל כך נורא הרי, ו... אבל הוא אמר, אנחנו יכולים גם להסתכל על החצי כוס המלאה, והחצי כוס המלאה זה שבעקבות זה שהוא ברח מטיבט, ותכף תייחס לעניין של הבריחה, בעקבות זה שהוא ברח מטיבט, בעצם הוא נפתח אל העולם ויש לו את ההזדמנות לדבר בפני האנשים בעולם. אתם יודעים, הוא מוזמן בכבוד גדול להרבה מאוד מקומות, לא על ידי מדינות, המדינות פוחדות מסין, אבל על ידי כל מיני ארגונים, ארגונים לזכויות אדם וכן הלאה, אפילו הבת שלי נפגשה איתו. בן כמה הוא? הוא 85 אולי, זה הסדר גודל. אני לא יודעת בדיוק את התאריך, אבל זה הסדר גודל. והוא אמר שזאת הייתה ההזדמנות שלו בעצם להרצות את, להציג בפני העולם את הבודהיזם. ואם אנחנו אומרים על זה שהוא בודיסטווה של החמלה, וזה התפקיד שלו, התפקיד שלו הוא להגיע לכל הברואים, אז דווקא הקושי הזה של הכיבוש יצר בפניו, במקום שהם יהיו את איזה מקום כזה סגור שלא מתקשר עם העולם, דווקא זה נתן לו את ההזדמנות לדבר עם האנשים ולהציג בפניהם את הבודיזם, ואכן הוא אחד מהאנשים שתרם המון להפצה של הבודיזם בעולם, בוודאי של הבודיזם הטיבט. עכשיו, לעניין הבריחה, אני חושבת שלא הייתה לו ברירה. הסינים צרו כבר על המקום שבו הוא גר, וזה היה די ברור שהולכים לעצור אותו ולהעלים אותו לעולמי עולמים. ואז הם הצליחו, איכשהו הוא הצליח עם כמה אנשים לברוח, וברחו דרך הערים להודו. זאת אומרת, במשך כמה שנים הוא ניסה לנהל, אחרי הכיבוש, כבר היה הכיבוש, הוא ניסה לנהל מסע ומתן, וחתמו על הסכם של, הסכם עם, אני לא זוכרת כמה, 21 נקודות או משהו כזה, אבל הסינים לא עמדו בהסכם, ובשלב מסוים הם פשוט החליטו שזה. עכשיו, הם עשו את זה עם מנהיגים טיבטים אחרים. זאת אומרת, הפאנצ'ן למה, שהוא נמצא ברמה מתחת לדלאי למה, אתם יודעים שהם מאמינים בגלגולים, וכל פאנצ'ן למה הוא גלגול של הפאנצ'ן למה הקודם. כמו שהדלאי למה הוא גלגול של הדלאי למה הקודם. כי הם כן מאמינים בגלגול נשמות, בניגוד לבודיסטים אחרים. והפאנצ'ן למה מת במפתיע, בגיל 30 ומשהו, אחרי הכיבוש, באופן מפתיע, נפטר. יש טוענים שהוא הורעל על ידי הסינים, לא ברור. בכל אופן, הטיבטים בחרו את הממשיך שלו, הסינים חשבו שזה מישהו אחר, ואת מי שאמור היה להיות הפאנצ'ן למה נכנס לכלא, הוא והמשפחה שלו, ועד היום לא יודעים מה קורה איתם, והם מינו פאנצ'ן למה משלם, שכמובן הטיבטים לא מכירים בו, הוא גם יושב בבייג'ין, הוא לא יושב בטיבט, הוא לא יושב בלאסה, הוא יושב בבייג'ין, והוא בעצם בובה של הטיבטים, אבל מבחינת הסינים זה המנהיג של הטיבטים. הם גם נשבעו שהם יכחידו את התרבות הטיבטית. ולמרות שיש פה כיבוש של 70 שנה, הם לא מצליחים. הם לא מצליחים להכחיד, so far. אבל זה בדרך, זה בדרך להכחדה. והדבר המעניין הוא שמבין כל המדינות שהסתובבתי בהן, שבהן יש פרקטיקה בודיסטית, והסתובבתי בלא מעט כאלה, שיש בהן פרקטיקה, הטיבטים הם הכי קרובים למה שאמר הבודה. לא יותר מדי בולשיט מסביב, סיפורים ואגדות, אלא ממש עושים את מה שהבודה אמר. מתנהגים ככה בינם לבין עצמם, בינם לבין אחרים. אני זוכרת שדיברתי עם מישהי שהיא לא, היא בחורה לא נשואה, והיא אמרה לי, אני לא יכולה להתפלל שאני אתחתן. אני חייבת להתפלל שכל הבנות שרוצות להתחתן, יתחתנו. אפרופו העניין הזה של הקולקטיביות, בדיוק, יש לנו ערבות הדדית, אני לא יכולה לדאוג רק לעצמי.
אז שהיא מתפללת, היא לא מתפללת על עצמה, היא מתפללת שכל הבנות שרוצות להתחתן, יתחתנו. או עם מי שהיא חולה, אז היא לא מתפללת שהיא תהיה בריאה, היא מתפללת שכל החולים יהיו בריאים. אז הם באמת מקיימים את התורה של, של הבודה, הכי קרוב, לפחות ממה שאני ראיתי, וזה מדהים שדווקא הם יכחדו מהעולם. משהו שהוא הכי קרוב למשהו שהייתי רוצה לראות בעולם הזה. והסינים מכחידים אותם. לאט לאט הם מכחידים אותם. אמנם עברו 70 שנה ולא הצליחו. יש הרבה בהודו. הודו, נפאל. יש, יש גולים. יש גולים טיבטים בהודו בוודאי, בדרמסלה, בצפון הודו, שהם מלוכדים סביב הדלאי לאמה. אבל כן, אבל רוב העם נמצא שם. רוב העם הטיבטי נמצא שם. אז זה מאוד בעייתי. זה מאוד בעייתי. אוקיי. בואו נחזור למעיינה. אז אם ככה יש את האידיאל של הבודיסטווה, זאת אומרת, יש אנשים שלוקחים על עצמם נדרים ומתחייבים להיות בעזרת כל האנשים, לתמוך בכל האנשים, כדי שגם הנדר הוא לא רק בלעזור, אלא זה גם נדר מה הם צריכים לעשות כדי להגיע לרמה של בודיסטווה. בסדר? יש להם שלבים ותהליך מסוים שבו... עכשיו, אם אנחנו... מה? לא, הם לא נזירים. זה יכול להיות... זה מה שאמרתי, שהמעיינה נפתחה לכלל האנשים. ואז זה יכול להיות סתם אנשים. לא חייבים להיות נזירים. לא חייבים להיות נזירים. עכשיו, אם אנחנו מדברים על... דיברנו, אם אתם זוכרים את כל הנכונים בדרך כפולת השמונה, ודיברנו על זה שיש לנו התכוונות שבה, או נחישות שבה אנחנו... מטפחים את התכונות הטובות ומנסים להכחיד את התכונות הרעות שלנו. המעיינה אומרת, היא מסתכלת על זה אחרת, היא אומרת, אנחנו לא צריכים להכחיד את התכונות הרעות שלנו. מספיק שאנחנו נטפח את התכונות הטובות שלנו, הרעות ייעלמו מעצמם. בסדר, זאת הסתכלות אחרת. אפרופו, הנה פרשנות. הם לא אומרים שאת זה, אבל הם אומרים, את לא צריכה להילחם בתכונות הרעות. מספיק שתטפחי את התכונות הטובות והרעות כבר ייעלמו מעצמם. זה אפרופו פרשנות, את מבינה? זה לא שהם מתנגדים למשהו שהבודה אמר. אז זה אחד מהדברים שמאוד חשובים במעיינה. אמרתי, כל ההסתכלות היא פחות פסיכולוגית, יש צמיחה, זאת אומרת, אפשר להתאמך בבודות, יש שדות של בודה, ובשדות של הבודה יש בודות של העבר, יש בודות שקדמו לבודה שקימוני, ויש בודות אחרי, ויש בודות עכשיו, ויהיו בודות בעתיד. ואפשר כמובן להתייעץ, זה אפרופו החלק שאפשר לבקש בקשות, נכון? יש עם מי לדבר, נכון? זה כמו שאנחנו שמים פתק בכותל, אז הם שמים מנחה ומבקשים את הבקשות שלהם, בריאות, כל מיני דברים, כמו שאנחנו מבקשים. אז ההסתכלות היא הרבה פחות נוקשה ממה שהייתה בימים של הבודה, כי הבודה אמר, אף אחד לא יעזור לכם אם אתם לא תעזרו לעצמכם פה, כבר יש ישויות שיכולות לעזור לנו. יש... אחת מהנקודות שהיא מאוד חשובה גם במעיין הזה, שלכל אחד יש טבע בודה. מה זאת אומרת לכל אחד יש טבע בודה? זה לא שאני צריכה להתאמץ כדי להיות בודה. הרעיון הוא שאני כבר בודה, וכל העניין הוא שאני לא רואה שאני בודה. זאת אומרת, זה כאילו יש, אתם יודעים, גם שיש עננים, אנחנו יודעים שמאחורי העננים יש שמיים כחולים, נכון? אז כל הרעיון הוא שמה שאנחנו רואים, אנחנו רואים את העננים, ולפעמים אנחנו לא זוכרים שמאחורי העננים יש שמיים כחולים. וזה הרעיון שלכל אחד יש טבע בודה. זאת אומרת, כולנו בודות, כולנו שמיים כחולים. אבל בגלל כל העננים אנחנו לא מצליחים לראות את זה, ואנחנו גם לא מודעים לזה שבעצם אנחנו בודה. וכל התפקיד שלנו הוא עכשיו לנקות את העננים האלה כדי שטבע הבודה יבוא לידי ביטוי. אבל במקור אנחנו כולנו בודות, זאת אומרת אנחנו כבר התעוררנו, אנחנו כבר רואים את המציאות כפי שהיא, רק אנחנו לא מודעים לזה. זו הסתכלות קצת אחרת, הסתכלות אחרת. אוקיי, אז לכל אחד יש טבע בודה. יש פה שלמויות כאלה, זאת אומרת, בעיקר הבן אדם שנודר את הנדר של הבודיסטווה, אני חושבת שאצלו יש 10 שלמויות,
אבל יש איזה שהן שלמויות שאני אמורה לפתח אצלי את הנדיבות ואת המוסר ואת הסבלנות וכן הלאה. זאת אומרת, אלה תכונות שאני צריכה לעבוד עליהן, לפתח אותן ולחזק אותן. ריקות, דיברנו על הנושא של הריקות, נכון? החמלה כמובן פה היא מאוד מאוד משמעותית, משום שהחמלה כאן זה בדיוק בא מהקטע של המעיינה. זאת אומרת, איך יכול להיות שבן אדם יתעורר וישאיר את כל האחרים סובלים מאחוריו? זה לא, אין פה חמלה, אז הוא לא ראוי בכלל להתעורר. הוא לא ראוי להתעורר. והרעיון כאן הוא שאני נשאר כאן למרות שהייתי יכול אולי להתעורר, כי אני רוצה לתמוך בכל האחרים. זה בא ממקום של חמלה מאוד גדולה כלפי כל היצורים הברואים. בסדר? אז החמלה פה היא מאוד מאוד משמעותית. זאת אומרת, היא הייתה קיימת גם אצל במקור, אבל פה אני חושבת שהיא קיבלה איזה משקל יותר גדול. ושדות הבודה זה מה שאמרת לכם, יש שם איזה בודות כאלה ש... העבר וההווה וכן הלאה, שאפשר להתייעץ איתם, יש שדות של בודה, שזה בעצם להכניס את המיסטיקה לתוך התורה של הבודיזם. זה לא היה קיים בימיו של הבודה. אוקיי, זה באמת בקצרה שבקצרה המעיינה. אתם יודעים שאפשר לקיים קורס שלם על מעיינה, ואולי אפילו יותר מזה. ומפה אני רוצה להגיע לתורה נוספת, שזה הדאו. כמו שאמרתי לכם, בסופו של דבר אנחנו נעשה הצלבה בין שתי התורות האלה, כי מתוך זה צומח משהו מעניין. הדאו. הדאו, לא הבאתי את הספר, אבל לא משנה, יש ספר, אולי אני אביא אותו פעם הבאה. דאו. הדאו זה תורה שהתפתחה בסין, בערך בזמנו של הבודה. זאת אומרת, אני מדברת על המאה החמישית, שישית לפני הספירה, בסדר? הטענה היא שמי שעמד מאחורי התורה הזאת, או הראשון שפיתח את זה, זה היה לאו דזה. לאו דזה, דזה, חכם. חכם לאו. שיש ספק אם בכלל היה קיים בן אדם כזה, חושבים שאולי זה אוסף של אנשים, שבסוף זה יצר איזה לאו דזה. והוא כתב את הספר של הדאו, שנקרא דאו דה ג'ינג. יש לזה המון תרגומים לדאו דה ג'ינג, ויש יותר טובים ופחות טובים. על כל פנים, הרעיון כאן הוא הדרך. וההסתכלות על הדרך היא גם הדרך שבה ראוי ללכת, וגם הדרך של העולם, איך העולם מתקיים, מהי דרך העולם. זאת אומרת, המילה דרך פה, דאו זה דרך, והמילה דרך פה היא לא לגמרי ברורה, אין לה הגדרה לגמרי, אבל הפרשנויות שנותנים זה מה שאמרתי. זאת אומרת, או שזאת הדרך שראוי ללכת בה, או שזאת דרך העולם, איך העולם מתנהל. עכשיו, הרעיון שעומד מאחורי הדאו זה ההתנהלות על פי הטבע. התנהלות על פי הטבע. זאת אומרת, להתנהג באופן ספונטני, מה שנקרא כך מעצמו, לא באופן מכוון, לא באופן מתוכנן, לא בסדר, ככה, זורם, מה שנקרא זורם. המושג, אחד המושגים המרכזיים זה ה-Way, אי-עשייה או אפס מעשה, וזה בדיוק הכוונה, להתנהל באופן טבעי וזורם. אני אתן דוגמה למה הכוונה, שזה נעשה ללא מאמץ. זאת אומרת, אני מדברת עכשיו, ואתם שומעים את הקול שלי, אתם לא מתאמצים לשמוע אותו, אתם שומעים אותו. אז זה ללא מאמץ, אני פשוט שומעת. עכשיו, כשאני רוצה לשבת לאכול, ואני לוקחת את המזלג ומכניסה לפה, אז אני לא חושבת, רגע, עכשיו, תשימי את המזלג, תחזיקי אותו, תרימי את היד, תעלי את זה לתוך הפה, תלעשי. אני עושה את זה ככה באופן טבעי, נכון? זה זורם לי, אני לא חושבת על זה. מה? יכול להיות, יכול להיות. אבל זה בסדר, תכף אני אדבר על חורת הגלגלים. זה לא פוגע בתיאוריה, זה להפך, זה חלק מהעניין. אבל כרגע אני מתנהלת ככה, באופן זורם. כשאני צריכה ללכת, אז אני לא חושבת את זה, עכשיו תרימי את הרגל, עכשיו תניחי אותה קדימה, ותרימי את הרגל השנייה וכן הלאה, פשוט הולכת. אז אם ככה, הרעיון של הדאו הוא שיש איזו זרימה, זרימה טבעית. אבל יש הבדל בין אין עשייה או אי עשייה, זה אוטומטי. זה אוטומטי, כי אני לא חושבת, זה אוטומטי עכשיו, אני יכול ללכת, אבל אני עושה, זה לא שזה אי עשייה, או אפס מעשה. אוקיי, אז זה התרגום של הסינית, הוא ווי, הוא ווי, זה הפירוש של המילים. אז זה לא אוטומטי, המילה אוטומטי, אוטומטי פה הוא לא נכון, כי... לא מתוכנן.
הוא זורם. נכון, אני לא צריכה, זה כאילו אני יודעת את זה, אני יודעת את זה מעצמי כבר, איך זה צריך להיות, ואני ככה פועלת ככה, כדרך הטבע. זאת אומרת, זה כמו שמים זורמים בנהר, אז הם לא חושבים על לזרום, הם פשוט זורמים. בסדר? אז כאילו גם אנחנו אמורים ככה להתנהל בעולם. ככה, זורם כזה. עכשיו, אתם בוודאי מכירים את הסימן הזה, זה סימן, לא יודעת אם אתם יודעים שזה סימן דאויסטי, אתם יודעים? מכירים את זה? מה? האין והיאנג? אתם מכירים, נכון? מכירים את הסימן הזה של האין והיאנג? וכאילו הרעיון הוא, אין ויאנג זה היסוד הנקבי והיסוד הזכרי במקרה הזה, אבל באופן כללי, התורה הזאת מדברת על כתבים, שיש כותביות בין דברים, ומתוך הכותביות הזאת נוצרת הזרימה. מתוך זה נוצר. זאת אומרת, כאילו יש נניח יום ולילה, אז זה מתחיל יום וזה לאט לאט דועך ונהיה לילה, ואחר כך הלילה לאט לאט דועך והופך להיות יום. ואם אחד תלוי בשני, ויום ולילה אנחנו נגיד שזה שני כתבים, נכון? אבל מתוך האינטראקציה ביניהם נוצרת הזרימה והתנועה. אז הרעיונות האלה הם רעיונות דאויסטיים. עכשיו, ההסתכלות היא שאנחנו לא תמיד יודעים מה הוא הרך ומה הוא הקשה. אני אתן פשוט דוגמה, זאת אומרת, אפרופו הניגוד הזה. לדוגמה, שאנחנו מסתכלים על מים, אז מים נראים לנו משהו שהוא רך, נכון? אבל אם אנחנו חושבים על זה שהמים בתוך הערוץ של נהר, בעצם הם חוצבים את דרכם, הם בעצם ממיסים את הסלע, אז מי פה היותר חזק? זאת אומרת, הסלע או המים, כי המים בסופו של דבר יוצרים את הנתיב, אז כאילו להפך, אז הם כאילו רוצים ללכת מהמקום הזה של הרכות, וברכות הזאת יש המון כוח. בסדר? הם באים מהמקום של הרכות, אבל ברכות שיש כוח. דרך אגב, זה גם משפיע על תורות הלחימה שמגיעות אחר כך, אתם מכירים תורות הלחימה היפניות. מה עוד אני יכולה להגיד? הטענה של הדאו היא שההתערבות שלנו במהלך הטבעי של החיים, הם אלה שיוצרים את כל הצרות שיש לנו. זאת אומרת, הפשיעה והדברים הרעים שקורים וכן הלאה, זה הכל קורה בגלל שאנחנו לא פועלים לפי הטבע. ואת אם היינו זורמים, אז זה היה... ועכשיו לגבי מה שאתה אמרת, יש דוגמה מאוד ידועה שנקראת חורת הגלגלים, ובסיפור של חורת הגלגלים, באים אל החורת, ואתם יודעים, אז היו גלגלים מעץ שהיה צריך לחרות אותם. ושאלו אותו, איך אתה יודע באיזה עוצמה להקות עם הפטיש על האזמל? כי אם מכים חזק מדי, אז האזמל נתקע בתוך העץ ולא, ואם חלש מדי, זה מחליק על פני העץ. וזה בדיוק מה שהוא אמר. הוא אמר, היד יודעת והלב חש. זאת אומרת, זה בא באופן טבעי, מתוך הניסיון שלו, שוב ושוב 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 ושוב, אז עכשיו הוא יודע לעשות את זה, באופן טבעי לגמרי. אבל זה ידע שאי אפשר להעביר למישהו אחר. זאת אומרת, מישהו אחר צריך לעשות את אותה התנסות כדי להגיע אל המקום שאותו חורת הגלגלים נמצא. זאת אומרת, זה לא ידע שאני יכולה להעביר. ולכן הם היו נגד, בצורה מאוד מוחלטת, נגד הלימוד. זאת אומרת, מה שאנחנו עושים פה זה היה נגד. נגד הלימוד ונגד, הם בעצם אמרו שזה הכל מכשולים. כל מה שמלמדים אותנו, שלא בא לנו באופן טבעי, מכשיל אותנו ופוגע בנו, וזה גם שורש הרוע והפשע שקיים בעולם. אז זאת הייתה ההסתכלות הדאויסטית, שוב, ממש על קצה המזלג, כי גם על הדאו אפשר קורס שלהם. פשוט על העניין הזה של התנועה מתוך הניגודים, בסדר, האין והיאנג, דרך אגב, זה אמרנו, זה היסוד הנקבי והיסוד הזכרי, והעולם מחולק ליסודות נקביים וזכריים. למשל, היום זה נקבי, הלילה הוא זכרי, כל מיני כאלה. טוב, אז בואו נראה. חלק מהדברים שכתובים שם, יש ואין נולדים זה מזה, קשה וקל משלימים זה את זה, ארוך וקצר מדגישים זה את זה, גבוה ונמוך נשענים זה על זה. כל מיני כאלה, יש להם... הספר הוא כל מיני... מין כאלה, קטעים כאלה, זה לא איזה ספר...
אז זה מתוך הספר, הדרך והסגולה, דאו דה ג'ינג. טוב, זה לא פחות, זה פחות חשוב. אוקיי, זה מתוך הדאו דה ג'ינג. עכשיו, אני רוצה להראות לכם את המשפט הזה של ג'ואנג זה. ג'ואנג זה הוא היה נזיר דאויסטי במאה השישית לספירה. שישית או שביעית, אני לא זוכרת. אבל תסתכלו כאן ותראו כמה שזה מזכיר בודיזם. כי בסופו של דבר זה מה שיקרה. תודעתו של האיש המושלם היא כמו מראה. היא אינה אוחזת בדבר, אינה מסרבת לדבר, היא מקבלת ואינה מחזיקה. זה ממש בודיזם, נכון? לא להחזיק, לא, לא זה פשוט. אוקיי. ועכשיו, על הרקע הזה, אז זה אני עוד לא רוצה. אוקיי, אז אלה שתי התורות שרציתי להזכיר, ושוב הזכרתי באמת במספר משפטים ספורים, כי רציתי להגיע אל הזן. אז בואו נראה איך התפתח הזן. מה שקרה זה שבערך במאה הראשונה לספירה, הגיע, הבודיזם הגיע לסין. עכשיו, הסינים הם לא התלהבו כל כך מהבודיזם הזה, זה לא התאים לתפיסת העולם שלהם. מכל מיני סיבות, קודם כל, מבחינה חברתית זה לא התאים, בסין כל הנושא של משפחה הוא מאוד מאוד חשוב. במובן הזה הם גם מרגישים מאוד קרובים ליהודים, כי גם אצל היהודים משפחה, הערך של המשפחה הוא מאוד מאוד חשוב. מה? סין של אז. לא, אני חושבת שגם סין של היום. של אחרי מה? גם של אחרי מה, הנושא של משפחה הוא מאוד מאוד חשוב. הוא אחד מהערכים המרכזיים. אתה יכול לראות, כשאתה מסתובב בסין, אתה יכול לראות משפחות שזה אבא, אמא, ילד, סבא וסבתא וסבא וסבתא, והם כולם ביחד, ואתה מרגיש את העוצמה של המשפחה. זה מאוד חזק אצל הסינים הנושא של המשפחה, וזה היה קיים תמיד. זה קיים, לדעתי זה קיים גם היום. אבל יש, למשל, בקטע של המשפחה יש מה שנקרא פולחן אבות. פולחן אבות זה כש... בדרך כלל אב המשפחה, כשהוא נפטר, אז הילד, הבן, בעצם מפסיק לעבוד במשך 3 שנים, והוא מקיים פולחן למען נשמתו של האב המת. בסדר, זה כל יום יש טקסים ודואגים לזה שהאב המת יוכל לחיות בעולם הבא בצורה נינוחה וברווחה. גם אם הוא צעיר, כן, אני לא יודעת כמה צעיר אפשר, זאת אומרת, אם הוא מאוד צעיר אז הוא לא יכול לקיים את הפולחנים, אבל בדרך כלל זה יהיו אנשים יותר מבוגרים, אז הם ממש, ממש משקיעים בעניין הזה, וגם בבית מקיימים כל מיני טקסים, גם ליד הקבר מקיימים, וכאילו זאת העבודה שלו במשך 3 שנים. מה לעבוד? בעיקר לעבוד, יש גם לאמהות, האמהות משהו הרבה יותר מצומצם, אבל זה אבות, זה גם נקרא פולחן אבות. וזה משהו שהוא מאוד ידוע ומוכר, כמובן שהיום הוא כבר פחות קיים. אז אם הבן הופך להיות נזיר, מה שהבודיזם מבקש, נכון? מדבר על נזירות, אז איך הוא יקיים את פולחן האבות, שזה אחד מהדברים המרכזיים בתרבות הסין. זאת אומרת, הסיני מבחינה חברתית ותרבותית, כל הסיפור הזה של בודיזם ונזירות, וזה לא דיבר עליהם. עכשיו, יותר מזה, תפיסת העולם הסינית, התורה המאוד נפוצה באותו זמן, הייתה התורה של קונפוציוס, גם הדאו, אבל גם קונפוציוס, וכל ההסתכלות של קונפוציוס היא שאנחנו רוצים חיים הרמונים בעולם הזה. חיים הרמונים, זאת אומרת, לא תפסו את החיים ככלא שצריך להשתחרר ממנו, אלא רוצים לחיות חיים טובים, וקונפוציוס דיבר על איזושהי אמנה חברתית, של איך בני אדם אמורים להתנהג אחד עם השני על מנת שתהיה הרמוניה בחברה. ועכשיו, אז הם לא ראו את זה כמשהו שצריך להשתחרר, אין פה כלא, אז מה פתאום הבודיזם הזה לא דיבר אליהם. עכשיו, גם מבחינת המנהיגים הסינים, שהם בדרך כלל אלה שדואגים להפיץ, המנהיגים הסינים, הקיסר, בוודאי לא חשב שהבודיזם יש לו מקום בסין, משום שבהודו לנזירים הבודיסטים יש המשקל הכי חשוב בחברה. זאת אומרת, מלכים השתחוו לנזירים. נזירים כדמויות רוחניות שעושות למען הכלל, אז בוודאי שהם נתפסו כדמויות מאוד מאוד חיוביות, ומלכים היו באים אל הנזירים, לא הנזירים באים אל המלכים, המלכים היו באים אל הנזירים כדי להתייעץ, ומלכים היו משתחווים לנזירים.
עכשיו, פה הקיסרים, זה לא כל כך מצאו, זה לא מצא חן ביניהם, כאילו, הם ראו פה איזושהי איום על ההגמוניה שלהם. אז בקיצור, לא, לא. זה עצמו כסוג של אלים, לא? נכון, ואז מה פתאום, הם השתחוו לנזרים, זה לא, לא מסתדר להם. ו... אז זה לא תפס, זה לא תפס, אבל בכל זאת זה תפס בסוף. זה לקח 600 שנה בערך עד שזה תפס. זאת אומרת, אני מדברת כבר על מאה השביעית, שזה שושלת טאנג. הבודיזם התחיל להתאפס בסין, זאת אומרת לקח לו הרבה מאוד זמן. דרך אגב גם הייתה בעיה של תרגום, זאת אומרת מי שנחשב כמי שהביא את הבודיזם לסין זה הנזיר בודידארמה, והוא הביא את הכתבים בשפה פאלי, בהודית, לא... ועכשיו היה צריך לתרגם את זה לסינית, אז צריך בן אדם שיודע, שאנחנו מדברים על לפני 2000 שנה, זה לא בדיוק היה נפוץ שאנשים ידעו, וגם חלק מהדברים לא ידעו איך לתרגם בכלל, כי זה לא היה קיים. למשל נירוונה, איך מתרגמים נירוונה בתרבות שבכלל לא מבינה מה זה נירוונה. דרך אגב, את ההוא-ווי שראינו קודם, תרגמו כנירוונה. כי פשוט לא, לא היו להם מילים, וזו תפיסה שונה לגמרי, הווי ונירוון. בסדר? כי הווי אומר לחיות כדרך הטבע, ונירוון אומרת להשתחרר מהסבל. זה לא בדיוק אותו דבר, אבל מלאכת התרגום הייתה מאוד בעיה. אוקיי, כמו שאמרתי, אחרי 600 שנה בערך זה בכל זאת תפס, וזה תפס בזכות הדאו. כי מה שקרה זה שכמו שאמרתי, יש השקה בין שתי התורות, בין המעיינה לבין הדאו. ואם אנחנו מסתכלים על זה, אז אנחנו רואים שיש בזה בהחלט מרכיב בודיסטי במשפט הזה, שהוא משפט דאויסטי. ומצאו ההשקה הנוספת, זאת אומרת, כל העניין של האימון, אתם יודעים, מאחורי הגלגלים, האימון הזה שמתוך זה מגיעים לשלמות, נכון? האימון הבודיסטי אותו דבר עובד על זה, על התודעה ועל תודעה נקייה, כי גם חורת הגלגלים בסופו של דבר פועל מתוך תודעה נקייה יחסית, כשהוא עושה את זה, בעצם הוא עושה את זה מתוך איזה, כמו שהוא אומר, היד יודעת והלב חש. זאת אומרת, משהו שהוא לא מצריך איזושהי חשיבה. וגם התפיסה הייתה שאולי באמת טוב שנשכח את מה שלמדנו, משום שהנירוונה לא מגיעה מתוך זה שאנחנו משננים את הסוטרות ולומדים בעל פה מה בודה אמר וכן הלאה, אלא זה איזושהי פעולה טבעית והיא אמורה להגיע דרך הטבע. כאילו, באופן טבעי, באופן ספונטני. ומתוך המיזוג הזה של שתי התורות, צמח מה שנקרא צ'אן. צ'אן זה בעצם זה, לא הבאתי טוש, אבל צ'אן זה ה... צ'אן. ומתוך זה צמח הזן, כשהוא הגיע ליפן. אבל במקור זה היה צ'אן בסין, ואז התחילו גם לקום קצת נזירים, והתחילה התעניינות, וגם היו כאלה שימצאו את זה, וזה התפתח בסין. אוקיי, אז זה היה סין. אז בכל זאת קרה משהו, ועד היום כמובן זה קיים בסין. אגב, כשאתם שואלים סינים, מה הדת שלך? אז הוא יגיד שהוא בודיסט. עכשיו, כשאתה שואל אותו, אוקיי, מה זה אומר בודיסט? אז הוא לא יודע מה זה אומר בודיסט. כאילו. זה בודיסטים מאוד מוזרים. אוקיי, איזה פרקטיקה אתה מנהל? לפי איזה פרקטיקה אתה מתנהל? פשוט מוזר. אבל באמת ששואלים, יצא לי ממש לא מזמן לשאול בסין, אנשים סינים, מה הדת שלך? הוא יגיד שהוא בודיסט. שום קשר. שום קשר לבודיסט. יש מקדשים בודיסטים, ואולי אנשים היותר מבוגרים הולכים וכל מיני מנחות ועניינים, ומתפללים, האחרים לדעתי אתאיסטים לגמרי. אין להם אלוהים, אין דת, אין כלום. תחשבו מה זה עושה לאנשים. אין מי ששומע. מה? האם זה באמת נהדר? זה לא חשוב אם יש ישות אלוהית או אין ישות אלוהית. אני לא נכנסת לעניין. עכשיו תראו, אני אספר לכם סיפור אפרופו ישויות לא נראות. וזה מתקשר גם למוסר. מה גורם לנו להיות מוסריים? ועכשיו עשו ניסוי, איזה פרופסור שאני לא זוכרת את שמו מאוניברסיטת ניו זילנד, ראית את זה? אוקיי. אז איזה פרופסור מניו זילנד עשה ניסוי עם ילדים.
הוא זימן ילדים קטנים לחדר, אני חושבת שהם היו בערך בני 5-6, סדר גודל, והוא שיחק איתם משחק, והוא אמר להם, היה איזה פס על הרצפה, הם היו צריכים לעמוד ככה מאחורה, והיה שם המטרה, והם היו צריכים עם חץ לקלוע ככה למטרה. והוא אמר להם שמי שיהיה לו יצבור את הכי הרבה נקודות, יקבל פרס בסוף היום. והם עשו את זה כל פעם ילד בנפרד, וכמובן שהם לא ידעו שהם מצלמים אותם. בסדר? זה הייתה מצלמה כזאת. ומה הילדים עשו? זה לא הלך להם כל כך ככה, לקלוע למטרה. אז הם לקחו וסבו, תקעו במטרה. בסדר? פעם ראשונה. לא ממש מוסריים. אוקיי, פעם שנייה. אותו סיפור, לקח ילדים אחרים, אמר להם את אותו דבר, כזה, הם צריכים, אבל אמר להם, אתם רואים פה, יש פה כיסא? יושבת פה מישהי מאוד מיוחדת, הנסיכה אליס. אתם מכירים את הנסיכה אליס? אמרו, לא, מכירים את הנסיכה אליס. מה מיוחד בנסיכה אליס? שהיא רואה ואינה נראית. ויושבת כאן על הכיסא. ועכשיו נערך אותו ניסוי. והם עומדים ככה, הילדים, והם מנסים לקלוע, והם מסתכלים על הנסיכה אליס, והם לא הולכים ותוקעים את החץ. היו אפילו ילדים שבאו לבדוק את הכיסא, הם ככה עשו ככה, מששו לראות אם באמת יש שם הנסיכה אליס. אבל המדהים הוא שברגע שהם חשבו שיש מישהו שצופה בהם, זה הפך אותם להרבה יותר מוסריים, זאת אומרת, הם לא רימו. אז במובן הזה, בלי קשר אם אתה מאמין או לא מאמין ויש או אין, אני חושבת שלמרבית האנשים, למרבית האנשים, הידיעה הזאת היא שיש מישהו שהוא בוחן כליות ולב, הוא יודע, הוא כבר יודע, ויש יום הדין ויש שוקלים, אתם יודעים, אוזירס יש... ברור שזה ברור, אבל מה שזה מראה שזה טבוע בנו עוד כילדים, אנחנו מדבר על ילדים מאוד קטנים, וזה טבוע בנו עוד כילדים, בוודאי שזה ברור. כי אתה צריך להיות מוסרי, כי זה מה שצריך להיות. אבל יש לנו מדע, אתה יודע, אם יש מוסר, יש רמת חיים. אבל יש לך פה ילדים קטנים, ואתה רואה שזה כבר טבוע בהם, שאם מסתכלים עליהם, אז הם לא עושים. ואני חושבת שרוב האנשים נמצאים שם ברמה הזאת של הילדים. רוב האוכלוסייה בעולם נמצאת במקום הזה. ואז הם לא עושים את זה כי מי יודע מה יהיה. והרבה מאמינים בעניין הזה, אתם יודעים, יש את ה... אצל הפרעונים, את הציורי קיר האלה שבהם אוזירס אחרי שהוא מת, אז יש, איך קוראים לזה, המשקולות האלה? המוזניים, הצד אחד יש לב ובצד השני יש את אלת האמת. ועכשיו, בהתאם לזה, המת ידע לאן ללכת או לאן לוקחים אותו. האם הלב שלו היה נקי או ה... או לא נקי, או האמת, מי שוקל יותר. זה מאוד מעניין, זה טבוע בנו העניין הזה שישפטו אותנו, יום יבוא ויגידו לנו, אתה היית ככה וככה. וזה גורם לנו לפעול באופן מסוים. אבל זה לא קשור לדעת, כל זה של מצפון. אני לא אמרתי דעת, אני לא אמרתי, אבל אנחנו מדברים על ישויות בלתי נראות. וברגע שאת חושבת שיש איזושהי ישות בלתי נראית, שאת קוראת לאלוהים, קוראת לאללה, קוראת לישו, קוראת לווטאבר, לא יודעת מה, האח הגדול, בסדר, האח הגדול באותה מידה. אבל ברגע שאת חושבת שיש ישות כזאת שצופה בך ויכולה ביום הדין להניש אותך חלילה על משהו שאת עשית לא בסדר, אז זה גורם לך לחשוב פעמיים. האם לעשות או לא לעשות. זאת אומרת, זה איזשהו אמצעי אותה. אז במובן הזה אני חושבת שיש טוב שיש את זה. כי אני חושבת שאם זה לא היה, אז מה היה? אנשים היו טורפים אחד את השני? בסדר, אבל אחרת היו טורפים פה אחת השני. היו טורפים פה אחת השני. אוקיי. איפה היינו? היינו בזן. אז אוקיי, אז כמו שאמרתי, הצ'אן נקלט בסין, התפתח וגדל וכן הלאה. ואז הגיעו היפנים. היפנים, אתם יודעים, זאת לא הייתה, לא נעים להגיד, הייתה תרבות מאוד מאוד מפותחת. והם די היו צריכים את הסינים, סינים האח הגדול שעזר להם. זה לא היה להם כתב, לא עד שלב מאוד מאוחר. לדעתי עד המאה השישית לא היה להם כתב, מאה השישית. תחשבו שיש כתב מלפני 6,000 שנה. אצלהם לא היה. טוב, מדינת איים מבודדת וכן הלאה, אוקיי. ואז הם פשוט לקחו כל מיני דברים מהסינים, ובין היתר בשלבים שונים, הגיעו לשם שני נזירים יפנים, איסי ודוגן, לא חשוב השמות,
והם למדו את הצ'אנה הסיני. פשוט היו במנזרים, הסתובבו במנזרים, למדו את הצ'אן, והם הביאו את זה ליפן. וביפן זה נקרא זן. בסדר? זה אותו דבר. הזן בודהיזם, זה לא בדיוק אותו דבר, אבל הזן בודהיזם הוא כמו הצ'אן. אותם רעיונות. ובאותה תקופה ביפן הייתה, היו, אני לא יודעת אם אתם שמעתם, אני מניחה שכן, המלחמות של הסמוראים. והסמוראים הפכו להיות בסופו של דבר שליטים, הם בהתחלה לא היו שליטים, הם רק היו נושאי החרב של האצילים, אבל בשלב מסוים הם הפכו להיות השליטים. ויש טענות לגבי הבורות שלהם וכן הלאה, פחות בהתחלה, אבל הסמוראים מצא חן ביניהם רעיונות שיש בזן הזה. והרעיונות שהם אהבו זה בגלל שכנראה שבהתחלה הם היו די בורים, כי הם היו אנשים של חרב, הם לא היו אנשים של זה, של השכלה. בשלב אחר כך זה כבר לא היה נכון. אז הם אהבו את העניין הזה שלא צריך ללמוד. נכון? הרי זה מה שהדאו אומר. בואו נסלק, נחיה דרך הטבע. לא צריך ללמוד, לא, זה רק מכשולים וכן הלאה. הם מאוד אהבו, נגיד, סיפור כמו חורת הגלגלים, כי מה עושה לוחם סמוראי? הרי הוא צריך להגיע לשכלול היכולת שלו בעבודה עם החרב. וזה אימון ועוד אימון ועוד אימון ועוד אימון, נכון? כדי להגיע ליכולת המושלמת, שימוש בחרב. אז הרעיונות האלה של הדאו, של הזן, הם מצאו חן בעיני הסמוראים. והם החליטו לאמץ את זה כדת מדינה ביפן. ואתם מבינים, ברגע שזה מאומץ כדת מדינה, זה יש לזה כבר תפוצה, זה כבר לא נזירים ומנזרים. עכשיו, הדת היפנית היא השינטו. השינטו, מכירים את השינטו, שמעתם על השינטו. שינטו זה אותה דת היפנית. ומה שקרה זה שגם הייתה, אמרתי לכם שכל מקום שהגיע הבודהיזם אז הוא קיבל מהמקום, אז זה מאוד השתלב מאוד מאוד יפה עם רעיונות של השינטו, כי גם השינטו מדבר על הטבע ועל הרמוניה וערכי משפחה, ויש המון טקסים כאלה של הרמוניה ושל טבע ואלים ואלות וכן הלאה. אתם יודעים שהקיסר היפני הוא צאצא ישיר של אלת השמש? לא יודעים. אתם יודעים איך האמריקאים השפילו את היפנים בתום מלחמת העולם השנייה? בכתב הכניעה של היפנים, אחרי הפצצות על הירושימה ונגסקי, בכתב הכניעה, הקיסר של יפן היה צריך לחתום במסמך שהוא לא צאצא של אלת השמש. עכשיו, אני לא יודעת אם אתם מבינים כמה זה חמור. זה כמו שהרב הראשי יטען שהוא נוצרי, אני לא יודעת מה. משהו כזה לגמרי בלתי אפשרי. מבחינת היפני הוא בלתי אפשרי, מבחינת הקיסר הוא בלתי אפשרי. זה לגמרי ככה, הוא צאצא ישיר של אלת השמש. הרי זה גם הדגל שלהם, נכון? וזו הייתה השפלה נוראית ליפני. השפלה נוראית. אז בסדר, הוא בכל זאת צאצא. הוא חתם, אבל הוא צאצא. היפנים מאמינים שהוא צאצא, זה מספיק, זה לא חשוב האמת, נכון? לא חשוב. מה? זה ממש היה לשם ההשפלה, לשם ההשפלה. כאילו אנחנו מכניעים אתכם, אז גם נדרוך קצת. כאילו לא מספיק כבר, ירדתם נמוך, גם נשים ככה קצת את הרגל. כי זה לא נותן כלום, זה לא נותן כלום חוץ מההשפלה. אבל הם עשו את זה, הם עשו את זה האמריקאים. אתה מתאים לישראלי? מה? לא יודעת, אני לא חושבת, אני לא חושבת ש... אתם אומרים, בנפול אויבך אל תשמח, ואני חושבת שזה אחד מהמוטואים אצלנו, ואני לא חושבת שאנחנו גם דורכים, לא. אני חושבת שתמיד תבוסה היא סוג של השפלה, ותמיד היא מייצרת עוינות, תבוסה תמיד מייצרת עוינות, בצד שאובס. אבל אני לא חושבת שאנחנו עושים את זה, לא. אני לא רואה את זה, סורי, יכול להיות. על כל פנים, מה שקרה זה שכמו שאמרתי, שני הגדולים האלה, איסי ודוגן, הם גם הקימו שתי אסכולות שונות של זן ביפן, והסמוראים אימצו את זה כדת מדינה. זה השתלב מאוד יפה עם השינטו, שהייתה הדת, שהיא דת אלילית וכן הלאה, אבל יש לה ערכים של טבע והרמוניה וכן הלאה, שזה מאוד הסתדר. והזן, לזן היפני הייתה השפעה
מכרעת על כל תחומי החיים ביפן. כל תחומי החיים ביפן עד היום. זאת אומרת, על הפוליטיקה ועל האומנות ועל התיאטרון ועל הגינון ועל האופנה וכל הארכיטקטורה, האדריכלות, מה שאתם מעלים בדעתכם. אין תחום ביפן שהוא לא מושפע מהזן. אין תחום ביפן שלא מושפע. ואת ההשפעה היא השפעה רוחבית והיא קיימת כבר הרבה מאוד שנים מאז ועד היום וגם היום. זה מאוד נוכח בתרבות היפנית, הזן. מה שאנחנו מכירים, אני לא יודעת אם אני יכולה פה להראות לכם אולי קצת תמונות. קודם כל יש כאן, תכף אני אדבר עוד כמה מילים על הזן, אבל הנה למשל הגנים הזנים, אתם מכירים את הגינון הזה? תראו את הסימטריה, תראו את היופי, זה ממש... מה עוד יש פה? אין פה. אוקיי, אין לי פה תמונות, אבל זה. אוקיי, מה אנחנו יכולים עוד להגיד לגבי הזן? אז אמרתי, השפעה מכרעת בכל תחומי החיים, כל מה שאתם מעלים בדעתכם את ההשפעה זנית ביפן והיא קיימת עד היום. בסדר? המינימליזם, הכל זה בא משם. עכשיו, אם אנחנו מסתכלים על הזן, מה הזן מדגיש? הזן קודם כל מדגיש את הנושא של המדיטציה, אבל המדיטציה היא באה מהמקום של, אתם זוכרים, אתה כבר בודה, אתה יושב לא כדי להיות בודה, אתה יושב כי אתה כבר בודה. בסדר? זאת אומרת, כל העניין זה להסיר את המסכות, אבל זה לא בא מהמקום של להיות בודה. אנחנו לא יושבים במדיטציה כדי להיות בודה. הדגש שהוא שם כאן הוא לא על לימוד ושינון של סוטרות, שוב יש פה השפעה דאואיסטית, אלא פשוט יושבים במדיטציה. גם הדוגן מדבר על המדיטציה רק שם. אוקיי, אז בוא נחזור רגע לסדר. אמרתי, היה התרוואדה, שזה היה הראשון, מזה התפתח המעיינה. המעיינה הגיע לסין. בסין המעיינה היו נקודות השקה עם הדאו, וכתוצאה מזה צמח הדבר החדש הזה שקוראים לו צ'אן. בסדר? שזה שילוב של מעיינה עם דאו. בסדר? זה שילוב של שתי התורות האלה, מתוך זה צמח הצ'אן. כשהיפנים, הנזירים היפנים הגיעו לסין, הם למדו את הצ'אן והם הביאו איתם את זה ליפן, וביפן פשוט לצ'אן קוראים זן. זה התהליך. עכשיו, אז כמו שאמרתי, הרעיון הוא אנחנו לא משננים סוטרות, לא לומדים וכן הלאה, והם גם דיברו על נירוונה כנירוונה של משהו שקורה כהרף עין. זה לא תוצאה של לימוד מעמיק במשך הרבה מאות שנים, כמו שהיה בתרוואדה, נכון? שזה איזה תהליך שאני מתאמנת לקראת משהו שיקרה, אלא זה משהו שקורה כהרף עין. זה נקרא סטורי, וזה כזה קורה ככה. מין איזה תהליך של איזושהי התעוררות רגעית כזאת, או הבנה רגעית כזאת, או משהו כזה, שזה יחליף את הנירוונה. שזה לא בא מתוך לימוד, אלא בא באופן ספונטני. עכשיו, אני חושבת שגם הספונטני הזה יש לו רקע מאוד עמוק, כי זה לא שאני יושבת במרפסת ויש לי את ההערה הזאת, אלא זה אנשים שיושבים במנזר ועובדים, יושבים הרבה במדיטציה, אבל כאילו התמונה שמוצגת היא כזאת שלא לומדים. לא צריך ללמוד את הסוטרות של הבודה. עכשיו, אמרתי, זן בכל תחום, זאת אומרת, כל דבר שאנחנו עושים, אנחנו עושים מתוך הלך רוח זני, זאת אומרת, אנחנו עושים את זה מתוך מקום של מדיטציה. כל פעולה שאנחנו מבצעים, אנחנו מבצעים כשאנחנו נמצאים במדיטציה. זאת אומרת, כשאני שוטפת כלים, אז אני נמצאת בסוג של מדיטציה בזמן שטיפת הכלים, ואני רק שוטפת כלים. זאת אומרת, כל התודעה שלי מרוכזת בשטיפת הכלים. כשאני אוכלת, אז אני רק אוכלת. בסדר, כל דבר שאנחנו עושים, אנחנו עושים רק את זה, ואנחנו עושים את זה מתוך תודעה של מדיטציה. בסדר? זאת אומרת, כל פעולה שאנחנו מבצעים בחיים, זה לא רק הקטע של הישיבה. הישיבה כמובן היא חשובה, אבל כל פעולה שאנחנו מבצעים בחיים, היא מתבצעת מהמקום של... זה אומר שזה אורח חיים כזה, בסדר? כל הזמן אני נמצאת במקום הזה של המדיטציה. דבר נוסף שעושים זה מה שנקרא דרך האתגור והפרובוקציה. עכשיו שוב אני חוזרת למה אמר הדאו.
הדאו אומר, אנחנו התקלקלנו. איך התקלקלנו? מזה שלימדו אותנו, וזה בעצם הציבו לנו מכשולים, ולכן אנחנו לא מתנהלים באופן טבעי, וכתוצאה מזה יש רוע ופשע וכן הלאה בעולם, נכון? אז הרעיון הוא להחזיר את התודעה שלנו אל המקום הטבעי שלה. אתם איתי? מבינים מה אני אתכוונת? עוד פעם אני אומרת ככה. אני אומרת, תסתכלו עלינו. אנחנו, כאן, בכיתה הזאת. כולנו למדנו, ואנחנו יודעים מה נכון, ומה אמרו לנו מה נכון ומה לא נכון, ואנחנו יודעים שצריך לעשות ככה ולא צריך לעשות ככה, נכון? כי אמרו לנו. אז אנחנו כבר לא מתנהלים באופן טבעי. אנחנו לא זורמים, אנחנו עושים מה שאומרים לנו, מה שאמרו לנו, או מה שלימדו אותנו, מה שההורים שלנו חינכו אותנו. וכן הלאה, כולנו צבורים בהמון המון ידע, שהוא לא ידע טבעי, אלא ידע שלימדו אותנו, שחינכו אותנו. עכשיו, אני שואלת השאלה, אוקיי, אנחנו רוצים לחזור למצב הטבעי. איך נחזור למצב הטבעי? אנחנו צריכים לנקוט איזה שהן פעולות כדי לשבור את תבניות החשיבה הרגילות שלנו, את ההרגלים שלנו, את מה שחינכו אותנו, את מה שאמרו לנו. והזן בודהיזם מתמקד מאוד בעניין הזה, של לשבור את תבניות החשיבה הרגילות, ולנסות להסתכל על המציאות באופן אחר ממה שלימדו אותנו לאורך כל השנים. ולכן אני אומרת, הזן פועל בשני כיוונים, דרך המדיטציה, אוקיי, הבנו, כל פעולה מתבצעת במקום של מדיטציה, והדרך השנייה איתור ואתגור ופרובוקציה. והרעיון כאן, שאנחנו מנסים לשבור את מסגרות החשיבה הרגילות, על ידי מה שנקרא כוהן. כוהן. כוהן זה מין חידה שאין לה פתרון, אבל שצריך לתת לה פתרון. בסדר? אין לה פתרון, צריך לתת לה פתרון. נזירים, למשל, במנזרים, הם מקבלים כהן כזה, שאלות שהן שאלות ללא פתרון. תכף אני אקריא לכם כמה דוגמאות. ועכשיו המאסטר, הם יושבים מול המאסטר, המאסטר נותן להם כהן כזה, חידה כזאת. ועכשיו הם צריכים לשבת במדיטציה ולהגיע אליו עם תשובה שהיא תשובה שלא מגיעה מהשכל, שהיא מגיעה ממקום אחר. עכשיו, התפקיד של המאסטר הוא לזהות האם התשובה שניתנה היא תשובה מהשכל או תשובה ממקום אחר. אם זו תשובה מהשכל, אז הוא אומר לו תחזור ותחשוב עוד פעם. והוא יכול חודשים לעבוד על כהן כזה. ואם זה מגיע מהמקום שהמאסטר חושב שזה צריך להגיע, אז הוא ייתן לו כהן חדש. והרעיון הוא לשבור את מסגרות החשיבה הרגילות. אני אקריא לכם כמה כהנים, כדי שתתרשמו מה זה אומר חידות שאין להם פתרון. מהו כל המחיאה של יד אחת? זאת אומרת, אנחנו יודעים ששתי ידיים זה ככה, אז מה זה יד אחת? אוקיי. מה? כן. כשאינך חושב על טוב ואינך חושב על רע, הראה לי את פניך המקוריים לפני שאביך ואמך נולדו. עצור את כל הפעמון הרחוק. כשתגיע אל ראש ההר, אמשיך לטפס. נערה חוצה את הרחוב, האם היא אחות הצעירה או הבחירה? בלי לומר מילה, הצבעה על ההבדל בין אצבעותיי. אני חושב שהדבר הכי חשוב זה אמור משפט שאין השכל מדשדש בו. כל הרעיון הוא שכל מה שאנחנו אומרים זה השכל מדשדש, ועכשיו איך אנחנו עונים על השאלות האלה, והדבר המעניין הוא שוואנס עניתי על השאלה, ונניח המאסטר אישר את התשובה, התשובה הופכת להיות לא רלוונטית. זאת אומרת שאם אני עניתי איזושהי תשובה, ועכשיו הנזיר של ידי קיבל את אותו כהן, והוא שמע שאמרתי שזאת התשובה, והוא יבוא ויגיד גם את אותה תשובה, אז המאסטר יגיד לו שזה לא נכון. כי אין פה תשובה במובן המקובל, אלא יש כאן משהו אחר. זאת אומרת, רוצים להביא איזושהי תשובה מהפנימיות שלנו, לא יודעת מה, אבל לא משהו שחשבנו עליו, זה לא משהו שבא מהשכל. אני פעם אחת יצא לי להשתתף בסשן כזה של כהנים, אני קיבלתי את הכהן הזה שהקראתי לכם קודם, כשאינך חושב על טוב ואינך חושב על רע, הראה לי את פניך המקוריים לפני שאביך ואמך נולדו. כשקיבלתי את זה חטפתי חום ואמרתי אין מצב שאני אדע לענות על זה, אבל זה מעניין, והתשובה עולה,
ואני זוכרת שעניתי ואמרתי את התשובה שלי, והתשובה שלי הייתה נשימה. זאת הייתה התשובה שעלתה לי, וזאת התשובה שאמרתי, הייתה נשימה. והמאסטר אמר לי שהוא ראה את על הפנים שלי את הרגע שבו עלתה לי התשובה. הוא ממש ראה את זה על הפנים שלי, את הרגע שעלתה לי התשובה. הוא אישר שהתשובה היא בסדר, אבל אתם מבינים שבאותו רגע היא הופכת להיות כבר לא נכונה. זאת אומרת שאם היום אני אשב במדיטציה על אותו כהן ואני אבוא ואני אגיד נשימה, זה לא. זה לא נכון. כי אין תשובה חד משמעית. כל אחד מביא את התשובה שלו מתוך מה שהוא מביא. והרעיון הוא כאן לא לחשוב רגיל, לא לחשוב סטנדרטי, לאתגר את צורת החשיבה, צורת החשיבה שלנו. וקודם כל זה דבר מאוד מעניין, אני חושבת. לעשות את זה כתרגילים למוח, אבל זה מה שעושים כדי להגיע אל המקום של לחזור אל הטבע. זה הרעיון. לחזור אל הטבע זאת אומרת לא לחשוב באופן קונבנציונלי, לא לחשוב כמו שלימדו אותנו לחשוב. כי מלמדים אותנו, מה שאנחנו נולדים מלמדים אותנו איך לפעול. אם זה הייתה תשובה לא נכונה, זה צריך להמשיך לחשוב על התשובה? כן, כן, כן. אני לא חושבת. זה בדיוק הרעיון. אתה לא אמור לחשוב על זה. המילה לחשוב, לשבת ולחשוב על זה היא לא נכונה. אני אמורה לשבת, לשבת ולהפוך במשפט הזה שוב ושוב ושוב עד שתעלה איזושהי תשובה שהיא לא מהשכל. כל הרעיון שאתה רוצה לשבור את מסגרת החשיבה הרגילה. זה עצם עמיד בערכו של האינטלקטואל, גם אני לא מבינה את זה. לא, הרי יש שני דברים. קודם כל הם אומרים, יש פה השפעה דאויסטית שהם אומרים שכל מה שמלמדים אותנו זה מכשול. כן? הרי הם אומרים, האדם אומר, תנהג לפי הטבע, נכון? אפס מעשה. זאת אומרת, אנחנו אמורים לפעול באופן טבעי. הבעיה היא שעכשיו את בן אדם כבר מבוגר וכבר לימדו אותך איך להתנהג. אמרו לך, תעשי ככה, אל תעשי ככה, זה נכון, זה לא נכון, זה כבר נמצא, זהו, זה נמצא שם בראש שלנו, זה נמצא בצורה, באופן שבו אנחנו מתנהגים. עכשיו את רוצה להתנהג לפי הטבע, אז מה תעשי? אז קודם כל, עם הלימודים אנחנו מפסיקים. זה שכדי לא לקלקל את הדורות הבאים. אבל עכשיו, אנחנו שאנחנו כבר מקולקלים, מה אפשר לעשות? אנחנו צריכים לשבור את מסגרות החשיבה הרגילות שלנו, כדי לחזור אל המצב הטבעי. והרעיון של הכהנים הוא שאנחנו מנסים לעשות בדיוק את הפעולה הזאת, של לשבור את מסגרת החשיבה הרגילה כדי לחזור אל המצב הטבעי. אותם אנחנו שהתקלקלנו כבר, שכבר לימדו אותנו ואמרו לנו וכן. זה מה שנקרא משפטי זן או שזה לא קשור? יכול להיות שזה מה שנקרא משפטי זן, יכול להיות. אני פחות מכירה את הביטוי הזה וזה נשמע לי מאוד מאוד מתאים. אבל זה, הקראתי כמה דוגמאות של הדבר הזה, יש אלפי דוגמאות כאלה, וזה מה שנזירים עושים בעיקר במנזרים ביפן. הם עובדים על כהנים, והרעיון הוא שככה אנחנו, ככה הם לומדים לחשוב אחרת. עכשיו, אני חושבת שזה דבר מעניין לעשות את זה לכל אדם, אם אנחנו מדברים על יצירתיות ויצירתיות במקום העבודה וניהול וכן הלאה, אז זו דרך להיות יצירתית, כי לחשוב באופן קונבנציונלי, כולנו עושים את זה. והרעיון של יצירתיות, שאנחנו לא חושבים באופן קונבנציונלי, שאנחנו, רגע, מסתכלים אחרת, רואים את התופעה באופן שונה ממה שרוב האנשים סביבנו רואים, וכאן יש פה איזשהו אימון של המוח לפעול באופן הזה. אני חושבת שזה מענה לכל אדם להתמודד עם זה, אבל צריך איזושהי מסגרת שבה עושים את זה, כי מישהו צריך לאשר לנו עם מה שעשינו נכון או לא. זה מעניין, יש פה סתירה פנימית, לא? כי מישהו מאשר לי מה שלא חשבתי הוא נכון מה שחשבתי בערך. נכון? יש פה איזו סתירה פנימית. אבל טוב, זה מה יש.